אני תמיר מ-ALM Toolbox, ואנחנו מספקים ייעוץ ב-DevOps ו-ALM, ובין השאר מייצגים באופן רשמי מזה מספר שנים את חברת אשיקור, בישראל ובחו"ל. אני שמח לארח כאן את אמנון מהצוות שלנו, שעושה כבר הרבה שנים בענייני לינוקס וסקיוריטי ובכלל אופן סורס, והוא גם המוביל הטכני שלנו לוולט, וגם מחזיק הסמכה של וולט מטעם היצרן אשיקור. אהלן אמנון, בוא נדבר רגע על השירות המנוהל שלנו להשיקור וולט. מה זה אומר? קודם כל אנחנו צריכים להבין כמה מושגים, מה זה בכלל וולט? וולט זה מוצר קוד פתוח מוצלח מאוד, שהמטרה שלו פשוט להגן על סודות ומידע רגיש. זה מסע כספת מרכזית שאנחנו שמים בארגון, היא יודעת לספק את כל הסיסמאות או החיבורים לשירות מובטח ובעצם כל הסודות, ובעצם אנחנו פונים אליה שאנחנו צריכים להשתמש בסוד כזה. הרבה פעמים אנחנו פונים באמצעות API או CLI, או מטמיעים את זה בתוך הקוד שלנו, בתוך המערכות, כך שהסוד לא נחשף כחלק מהקוד. בצורה הזאת אנחנו הולכים לעשות כל מיני תהליכי CICD, בי שהתהליכים עצמם חשופים לסיסמאות עצמם, לסיסמאות, ובכלל מוטמעים hard-coded בתוך הקוד שלנו או בתוך המערכות. בעקבות זה, הכספת יכולה להיות מאוד מאוד חשובה בסביבות פרודקשן, כאשר אנחנו דורשים אבטחה מרבית, אנחנו לא רוצים שבעצם יהיה לנו בכל מקום סיסמה שזה האקר יבוא, ייכנס לנו, ימצא את הסיסמה ויוכל להשתמש בה. ולכן חשוב מאוד שרק מי שמבין בנושא הזה, יתעסק בזה ויגע בזה. טוב, יפה מאוד. אז איך אנחנו בעצם יכולים לעזור פה? אנחנו יכולים להציע לכם שיעור מנוהל, שאנחנו מתכננים לכם איך בונים את המערכת, איך פורסים אותה נכון, איך משתמשים בה, איך אנחנו מתחברים לכל הצרכנים השונים שיש לנו בארגון שצריכים את הסודות. וגם כמובן לתחזק את זה בצורת שוטפת, שמבחינתכם זה יהיה שירות מנוהל, SaaS, עם אפשרות ל-SLA כמובן. הכספת יכולה לשבת אצלכם, על שרת פרטי ב-DC שלכם, או אפילו על שרת פרטי בענן, בכל מקום שתרצו, אנחנו יכולים לעזור בזה. יפה, אז למה בעצם וולט של, דווקא של אשיקור? טוב, ראינו שוולט זה מוצר מוצלח מאוד, הוא בעצם הסטנדרט דה פקטו של השוק היום, נמצא בשימוש אצל המון חברות ברחבי העולם. עכשיו לטוב בקטגוריה, הוא מציע עוד הרבה יכולות כמו סודות דינמיים, שזה מאפשר לנו בעצם להתחבר לכל מיני שירותים עם תאריך תפוגה, לקבל לוגין רק לזמן השימוש, אנחנו יכולים להסביר על זה בעתיד, ועוד הרבה מאוד יכולות. הקוד הפתוח הוא גרסה חינמית לחלוטין, אתם יכולים לקחת, להשתמש, ובדרך כלל אנחנו זה משמש בתור נקודת התחלה לארגונים קטנים, או ארגונים שרוצים להתחיל להשתמש בוולט, ועדיין לא בטוחים שהם רוצים את מלוא הפיצ'רים שהמוצר האנטרפרייז נותן. כן, יפה מאוד, תודה רבה אמנון. אז מוזמנים לפנות אלינו, אפשר באימייל, hashicorp@almtoolbox.com, שאתם רואים פה על המסך, או פשוט להרים טלפון, שגם עכשיו מופיע פה, ולהשתמע, להתראות.